אוקיי, יש לנו משחק בין עידו ליהל, המשחק השני ביניהם. הראשון עידו ניצח אני חושב. יהל שחור. במצב הזה אף פעם לא ראיתי. בדרך כלל לא היה משהו משחק כאן. אז או ששחור זה תנוקי, או משהו כזה. כל מיני אפשרויות. אף פעם לא ראיתי את זה. מה שחור שיחק. זה ג'וסקי שאין סיבה מיוחדת לשחק אותו, אז זה נחשב טוב ללבן. כי אין לשחור עכשיו דרך טובה להחליף את האבן, היא די גבוהה. בדרך כלל אנשים לא לשחק את זה, יש פה כל מיני אפשרויות, הכי טוב, יש כמה פשוטות. אחת מאוד פשוטה לשחק פה G4 ואז יצא משהו כזה. עכשיו פה שחור יכול לעשות תנוקי או לכאן או לפה, כל מיני אפשרויות. פה יכול גם לצאת החוצה, את החילוף הזה. פה לבן או משחק E2 או B2, אני הולך לשחק E2, שחור חותך, אז אני יכול להקריב, לשחק משהו כזה. יכול גם קודם לעשות טרי, וגם אפשרות. וכאן איפה שחור משחק, איפה, אני לא זוכר, יכול להיות. יש פה כל מיני וריאציות. אז זה כבר ממש לא נראה לי ג'וסקי. זה כבר לא יכול להיות ג'וסקי. זה ממש נוראי. ראיתי ששחור עוד איכשהו יכול לנסות לשחק פה E4. וכאן, אני חושב שלבן יכול פשוט לחתוך אפילו. זה לא ייגמר טוב לשחור. לא, זה פשוט פינה די אבודה. עכשיו זה נראה לי בעייתי מאוד. טוב. בעייתי מאוד. אבל זה פשוט כל כך טוב ללבן. יש פה קיק כזה גדול, הייתי מנסה אולי עוד לנסות לנצל אותו איכשהו, אפילו אם שזאת אבן ששלוש ארבע פונה לשם. זה כנראה over concentrated, אז אולי משהו מהסגנון הזה, ואז תנוקי. לא יודע, פשוט המלאך נניח, אז זה לשחור נראה לי עצום. אפילו את זה, ואז שחק כאן נראה לי הרבה יותר טוב. זה פינצר שהוא מיותר בתור שחור, כי בדרך כלל אנחנו יוצאים פה בגוטר. יש לי גם לבן פשוט משחק את הווריאציה הזאת. יש לו גם את הסולם כנראה. ועם זאת, אז זה לא נראה כל כך טוב. בגלל שיש כאן אבן לבנה ולא שחורה, אז לבן יכול בקלות להתקיף. שלא הייתי משחק את הפינצר הזה כאן, הייתי פשוט... אין סיבה לא לשחק את פי 17, זה נראה הכי טוב פה.
גם מהסיבה שיש כאן אבן 3-4, היא פונה לצד הזה, שלבן רוצה להתקיף מהצד כאן, אבל הוא לא יכול בגלל שיש כאן, כי הוא יכול, אבל לא שווה לו בגלל שיש באזור הזה קבוצה סולידית של שחור. בשלב הזה, אם לבן ימשכו לשחק פה, לבן כבר יהיה חייב להתקיף מהצד הזה. וזה ייראה טוב לשחור, לא קייט לפחות. כמובן שלבן עדיין מוביל בגלל מה שקרה בפינה פה. המהלך הזה לא משחקים, זה עוזר לשחור, יש פה המון אג'י, בטח אם הסולם עובד ללבן, פה כל מיני אפשרויות, מתחילות או בזה או בזה. עכשיו למעשה הסרט פה לא כך משנה, אפשר גם להתחיל עם זה ועד את זה, לא קריטי. אני בדרך כלל מתחיל עם זה, זה באמת אשכרה לא משנה. יש פה ללבן שתי אפשרויות מרכזיות, בגלל שהסולם עובד לו, באמת שיש עוד, יש גם אפשרויות ישנות שאני לא כך מכיר, אני אראה לכם מה שאני מכיר את החדשות, יחסית חדשות פחות. את האפשרות הזאת, שהיא אמת לא כל כך קשורה לסולם, אבל נראה פה סבבה. סליחה, שרתי. 1, 2, עכשיו את זה. כן, לבן יכול לבחור או להגן, או לעשות אנוקי. אני חושב שדבר ראשון את זה, ואז שוקל להגן. אם לבן לא מגן, אז שחור יוצא. יכול לצאת, הוא לא חייב. ואנחנו נראה משהו דומה. לזה. נניח. כאן אני מניח שלבן כבר נעשה את אנוקי לכאן. כל מיני וריאציות, זאת אחת מהן. זאת האפשרות המסובכת יותר. עכשיו האפשרות יותר פשוטה, שהיא גם קשורה לסולם, שהיא... יש לה שתי אפשרות האמת. אחרי זה אנחנו עשינו פה טרי, ואנחנו נשחק גם כאן. אם שחור משחק פה, אז הסולם עובד. ללבן, נכון? כן. עובד ללבן, מה שאומר ששחור חייב... נשחק משהו כזה, הלבן יכול להתקיף, זה ממש רע לשחור. לכן, שחור חייב לשחק פה, לבן חותך, שחור משחק כאן, לבן כאן ושחור לוקח סנדל. עוד אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה לעשות דבר מאוד דומה, רק קודם לשחק כאן, אז השחור משחק פה בכל זאת, למרות שאין לו את הסולם, ופה שחור חייב לשחק את זה. תגובה לכך, לבן לוקח את הפינה, שחור חותך, לבן משחק פה. נמשיך בערך ככה, לבן יכול לבחור לחתוך, יכול גם פה, שחור יכול לקפוץ רק פשוט את זה במקום. זאת וריאציה. באופן, כל הדברים האלה נראים לי די טובים ללבן. אז אני לא הייתי בוחר את הג'וסק כזה מראש. אבל זה פשוט הורס את כל עד של הדברים שהראיתי לפני רגע. פה, שחור צריך פשוט לחבר. משהו מחבר לבן צף, אין לו שתי עיניים. לבן יהיה חייב לצאת איכשהו. המהלך הזה מאוד גדול. אני בתור לבן נשאר משחק אותו. האמת שיש פה שני מהלכים שהייתי שוקל אותם לפני שהייתי שוקל את צי 4, אחד מזה לעשות אנוקי לכאן, נגיד משהו כזה,
והשני זה לעשות פה פינצר. פשוט בגלל ששחור תמיד יכול, אגב יכול להיות שגם המהלך הזה יותר גדול מלהגיב כאן. זה מהלך פשוט עצום. או זה או זה. יש שזה יותר טוב. בגלל שהקבוצה אותי לא חיה, אז טוב, האמת שאם לבן יגן אז אנחנו בכל זאת יכולים לשחק פה. אז זה סבבה. כן, שחור פשוט היה חייב לקחת את ההזדמנות הזאת. זה גוטה, זה לא שווה מספיק. היה פה להתקיף. בגלל הקיר הזה, קשה לדעת איפה. אולי אי אפשר להתקיף, אולי להגן. בואי כזה הרבה יותר גדול ממנו. את זה לא צפיתי. לבן יש פה, גם זאת אפשרות אני חושב. פשוט לחבר ככה. פה יצא אני מניח. כזה אולי. אבל אז הקיר של לבן נהרס. איך שלבן חתך פה? לא, מה הוא עושה? זה אפשרות שאני הכי פחות אוהב כאן. כי זה נותן לשחור להתקרב לאבן הלבנה. זה האפשרות הכי פחות, מבחינתי זה או לשחק פה R3 או לחתוך. קרוסקאט, אני לא חושב שיש לשחור דרך טובה להגן עכשיו. נראה קשה מדי לשחור. לחתוך אני חושב, הכי טוב. וואו. זה פשוט לא יכול להיות. מה לא נצירת במקום זה? אפשר להגיד, לי זה נראה יותר טוב בגלל שזה הליברטי, אז עכשיו הוא משחק כאן זה שנפילו את האתרי, כאילו זה לא אתרי אבל אין שחור ממש דרך להגיב לזה. גם זה אבל כנראה עובד. לא, זה פשוט טוב מדי לבן. טוב, בוא נחזור נגיד מה השחור צריך לשחק. פשוט שמה פי או 4. כן, אין כאן, לא יודע, הדבר היחיד שלבן יכול להמשיך פה מבחינתי זה עם עוד מענה. זה נראה אפשרות, או כאן, או כאן. טוב. אבל יותר מדי לבן. אוי, אבל זה לא עובד כאן.
אם רוצים להרוג את שחור זה המהלך. זה פשוט לא עובד. תראות, יש כל מיני דברים מעניינים ברגע שיש לנו או אחד כאן, או אחד כאן. למעשה אפילו אם יש לנו את ההנה כאן, אז זה כבר לא עובד. זה הכה. כי שחור משחק פה. עכשיו, אם לבן רוצה להרוג, שזה המהלך הכי זכור לי, ואז לבן שחור משחק פה. עכשיו, אם אין את ההנה, לבן מאיים להתחבר, ועושה פה פול סקי, זה לא סקי אמיתי. נכון? כן. אבל בגלל ההנה, אז שחור פשוט משחק כאן, ולבן לא יכול להתחבר. לכן בשלב הזה, אם יש את ההנה, שחור חייב, לבן חייב לשחק ככה, ואז פה. עכשיו יותר מזה, אם יש לנו את ההנה כאן, אז אני אמרתי שאגב שפה אז המהלך הזה הורג, אבל אם יש את ההנה כאן, אז המהלך הזה כבר לא הורג, כי הם משחקים S2. עכשיו, למנוע שתי עיניים זה כאן, אבל שוב פעם, לבן לא יכול להתחבר. יש אבן כאן, יש כל מיני שיטות להרוג. טוב, באמת בואו נגיד שגם יש אבן פה, כדי לא נסתבך את העניינים. אחת פשוטה לעשות קודם Q1, ואז כאן. עכשיו, אין יותר. מה אין יותר? מה באנו למנוע פה? לא, פשוט מת. בווריאציה שהראיתי שבה שחור משחק כאן, עכשיו הוא לא יכול לשחק כאן, זה הקטע. קודם פה, וגם המהלך הזה הורג כאן אני חושב, אבל זה הורג בבנד 4. הורג בבנד 4. עכשיו זה פחות נקי אולי, זה תלוי כן, פחות נקי פשוט. בכל אופן, אם יש הענה כאן אז המהלך הזה פשוט לא עובד בכלל. הוא לא קור. ואז אני מזכיר שוב, המהלך הזה פשוט הורג. זה לא... זה מהלך מאוד איטי. נצטרך את זה עכשיו. זה כאילו, זה לא קור, זה לא טוסט, לא יודע כמה סטפ זה בכלל. שחור עכשיו מתעלם וזה עדיין טוסט סטפ קור אני חושב. כי צריך, לא, זה אפילו יותר מזה. רגע. כן, כן, זה הרבה יותר מזה, וואו. זה קור של... לבן לוקח את הקור, שחור מתעלם. לבן לא יכול לסגור, זה סקי. לבן צריך לשחק כאן, שחור מתעלם. עכשיו רק זה קור, של סטפ אחד ששחור מתחיל אותו. עד כמה זה לא מספיק טוב. וואו, זה מהלך שהוא יותר גרוע מלהעביר לתור. פשוט הרבה יותר גרוע מלהעביר לתור, זה... לא יודע, הפסד של איזה 10 נקודות רק לשחק כאן. שחור יכול לשחק את זה מתי שהוא רוצה, זה פשוט... מוריד לו נקודות חופש. זה לא שהוא לא... הוא לא פשוט לא לשחק את זה אף פעם. זה אף פעם לא טוב אפשר לשחק את זה. בגלל זה מה זה פחות טוב צ'י! לא נעים לראות. זה פשוט... אין, שחור יכול להתעלם פה 1000 פעם. וזה עדיין יקור. עכשיו פה הוא הוריד לעצמו ליברטי 1. ופה הוא התעלם איום מאוד גדול, למרות שזה עדיין... פה זה... וואו. המהלך הזה כבר לא 2 סטפ אפילו. מינוס שזה 5 נקודות לפחות המהלך הזה של שחור. זה יוצאת החוצה. מספיק טוב. זה אפשר לשחק, זה גם מוריד אג'י, זה לא שלבן אפשר לשחק עכשיו כאן. הוא חייב לצאת החוצה גם, ואז יש לנו במקום לשחק את זה, יש את המהלך הזה לדוגמה. הרבה יותר הגיוני.
טוב, אני מניח שהחור חייב להרוג בשביל לנצח. כן, זה די מובן, אבל אי אפשר להרוג את הדבר הזה. לא, זה לא עובד. אין, שהחור פשוט הפסיד את המשחק. לשחור אין כרגע כלום. הוא פשוט אבוד. לא, אני פשוט משחק בטוח כי הוא יכול, הוא מוביל במלנת הנקודות. שחור כבר השיג עכשיו מבחינתי 30 נקודות במרכז והוא עדיין לא ינצח. אין. אין מעצר. לזכור, זו צורה אני אמרתי שזה חי, שחור חי כאן, אבל תכלס זה לא נכון, אני שכחתי מהצורה הזאת, למרות שזה פחות או יותר חי עדיין, בגלל שזה כל כך הרבה. זו צורה, הצבעה של הצורות מציקה, כי מצד אחד, אם לבן רוצה להרוג את זה, ייקח לו שנים, מצד שני, לשחור אין שום דבר למנוע מלבן לעשות את זה ככה, הצורות תישאר ככה עד האנד גיים, בסופו של דבר, זה מה שיקרה. בגלל זה צורה שהיא מציקה, אבל בשלב הזה של המשחק זה פשוט צריך לעזוב אותה. במהלך הזה פשוט להתעלם. גם T1 מהלך מאוד קטן. אין לשחור... אם שחור משחק עכשיו R2. סבבה. זה עכשיו סקי. בסדר, זה לא מספיק... זה לא מספיק גדול בכל מקרה. בגלל שלבן צריך כל כך הרבה מהלכים בשביל להרוג את זה. וזה מהלך פשוט מינוס יותר מ10 נקודות. טוב. שסיימנו כאן. טוב, משחק טוב.